שלום לכולם, וברוכים הבאים לשיעור האחרון בסדרה של השיעורים על הביוחקר. אותם הכנו ענת סינגר פינקלשטיין, בריטה גלעד ואני נעמי. בפרק הזה, השיעור הזה, אנחנו נדבר על, על התוצר של הביוחקר, שהוא העבודה הכתובה. אז במה נתמקד היום? נדבר על המבנה של העבודה הכתובה, על כל החלקים שלה. ועל כתיבת הדיון, כתיבת המבוא ועריכת מקורות המידע. כשאנחנו מסתכלים על המרכיבים של הציון של הביוכקה, אנחנו רואים שהציון של העבודה הכתובה הוא 30 אחוז, הציון המוצע. Okay? מורה יכול לשנות את זה על פי שיקול דעתו וגם אחרי שהוא מיידע את התלמידים שלו. הציון של עבודה כתובה הוא מהווה 30 אחוז מהציון הכללי של הביוחקר, שכמו שאמרנו הוא 30 אחוז מציון הביולוגיה, הציון הבית ספרי. זה נראה לנו ציון, יכול להיות שייראה לנו שזה ציון יחסית נמוך לעבודה, אבל יש לזכור שהביוחקר הוא תהליך, והתהליך הזה מתחיל הרבה פעמים עם הסיור האקולוגי. אבל בוודאי, בוודאי עם בחירת התופעה, אוקיי? Okay? והתהליך הזה נמשך מספר חודשים. אנחנו רואים, בסדר? והתהליך גם מקבל, גם התהליך מקבל ציון למשל הכנה לחקר, ביצוע חקר והערכה האישית של התלמיד. איך עבודה בנויה? אז עבודה כתובה תכלול דף שער, תוכן עניינים. את גוף העבודה, שהוא מחולק לתת פרקים, מבוא, מהלך החקר, תוצאות, מסקנות ודיון, ורשימת מקורות המידע. בנוסף לכך, יש לעבודה זו גם נספחים. אז פה בטבלה אנחנו רואים דוגמה להערכת העבודה הכתובה. כן, אמרנו 30 אחוז מכלל הציון של הביוחק. אז כל פרק בעבודה, יש לו גם את הערך היחסי שלו, ששוב מורה יכול לשנות אותו על פי הדגשים שנכונים בעיניו. ומה שבולט לנו לעין זה שפרק המבוא ופרק הדיון הם הפרקים שמקבלים את הערך הגבוה ביותר. 55% מהציון של העבודה כתובה הם הציון של, ה... של המבוא ושל הדיון. מקורות המידע 8% לפי ההצעה הזו, שזה גם די הרבה. ושוב, כמו שדיברנו בשיעור הראשון, מקורות המידע מלווים אותנו לאורך כל העבודה ועליהם אנחנו מתבססים. אז איכות מקורות המידע שהשתמשנו, יש לזה ערך חשוב. לעומת זאת, פרק השיטות והתוצאות. מקבלים ציון שהוא יחסית נמוך, אוקיי? וזה כי אנחנו כבר הגשנו את הפרקים האלה לבדיקה של המורה בעבר. הגשנו אותם כשהגשנו את ההכנה לחקר עם תכנון הניסוי, זה פרק השיטות, והגשנו גם את התוצאות הגולמיות והמעובדות כשביצענו את החקר. לכן הציון פה הוא יותר גם על האיכות של התוצר המעובד הזה של הדברים שכבר הכנו והשילוב שלהם במקום הנכון בעבודה. לעומת זאת, הדיון, המבוא והעריכה של רשימת מקורות המידע הם הפרקים החדשים שאנחנו ניגש עכשיו לכתוב אותם. ואם אנחנו מסתכלים על הציון, אז אנחנו רואים שפה הציון מגיע ל-75 אחוז, חסרים 25 אחוז, אז איפה הם? אז גם מבנה עבודה וגם תהליך הכתיבה חשובים. מבנה עבודה, אם כתבנו, יש לנו דף שער כנדרש, והיקף העבודה, או כמו שאמרנו, ועבודה מסודרת, אסתטית, בהירה, מאורגנת, אנחנו נקבל חמישה אחוז, כתוב כבר חמש נקודות שזה חמש אחוז. אבל גם לתהליך הכתיבה. יש לנו גם את הערכה אישית שזה משהו אחר, אבל כאן בזמן כתיבת העבודה, הציון ה-30 אחוז של העבודה, מכיל גם ציון על תהליך הכתיבה. מה האיכות של הכתיבה הראשונית, של הטיוטה הראשונה שאנחנו מגישים למורה? האם זה סתם משהו שכתבנו כדי לצאת לידי חובה, או שבאמת השקענו גם בכתיבה של הטיוטה הראשונה. ברור שהטיוטה הראשונה לא צריכה להיות מושלמת, ברור שיכול מאוד להיות שיהיו עליה לה, לה הרבה הערות, אבל השאלה היא כמה השקענו בכתיבה הזו, ומה האיכות שלה. היבט נוסף זה מידת עצמאות בכתיבה. עד כמה היינו עצמאים, קראנו מקורות מידע, איבדנו אותם, הסתכלנו על התוצאות, היינו ביקורתיים כלפיהם, ואנחנו מעורבים בעבודה. גם לזה יש משקל. ובסופו של דבר, ‫הגשנו טיוטה ראשונה, שהיא איכותית עד כמה שיכולנו. ‫המורה מעיר לנו... הערות, שואל שאלות, מביא נקודות לדיון, והשאלה היא עד כמה אנחנו מתייחסים לזה כשאנחנו יושבים לתקן את הטיוטה הראשונה. האם אנחנו נגיש את הטיוטה הראשונה, כמו שאמרנו, הקטע של לא לדחות ולתת לזה זמן הוא מאוד מאוד חשוב. התייחסנו להערות, תיקנו על פי ההערות, התייחסנו לשאלות, הוספנו דברים על פי ההצעות, גם לזה. יש משקל. אז הערכה של התהליך של הכתיבה הוא, הוא מהווה 20% מהציון של העבודה. וכמובן גם עמידה בלוח הזמנים. עמדנו בלוח הזמנים או לא עמדנו בו? ‫דף השער מכיל את שם העבודה, בגדול, תמונה שמציגה את, התופ... את... כן, שמציגה את העבודה, ‫בדרך כלל, יכולה, כן, תמונה מתאימה יכולה להיות של התופעה, ואת הפרטים של המגישים, שמות המגישים, תאריך ההגשה, המורה המנחה, מיהו, באיזה בית ספר. כאן יש הצעה לתוכן עניינים, לסדר אותו בטבלה, כשיש לנו את שם הפרק והעמוד שבו הפרק הזה מופיע. ואנחנו רואים פה את הפרקים השונים של העבודה, מבוא, פרק השיטות או מהלך הניסוי, פרק התוצאות, דיון במסקנות ורשימת מקורות מידע, ואת הנספחים. הנספחים הם דף אישי שמשמש להערכה אישית לפי הדרישה של המורה, המורה יכול לבחור הערכה איש, אישית אחרת. דף העזר שבאמצעותו תכננו את הניסוי. בפרק מהלך הניסוי יש לנו את ה... כתיבה של הפרוטוקול, החומרים והשיטות. ‫אבל סביר להניח שהיה לנו תהליך גם בכתיבת תכנון הניסוי, אז גם אותו אנחנו נוסיף כנספח. התוצאות הגולמיות, חובה להוסיף אותן כנספח, ואנחנו גם נפנה אליהן מתוך העבודה. ‫ונספח האחרון הוא תיאור הניסוי המקדים. ביצענו ניסוי מקדים כדי לקבוע את התנאים שבהם מתבצע הניסוי הראשי, ואנחנו נוסיף את התיאור שלו. מהלך הניסוי המקדים, המטרה שלו, התוצאות שלו, המסקנות שהתבססנו בהן כדי לתכנן את הניסוי הראשי, נוסיף אותן כנספח. אם, לא אם לא ביצענו ניסוי מקדים, אז יש לתכנן. בדיקה של שאלה כמותית נוספת. כמובן שבתוכן העניינים, השאלה שנייה, כן, גם בפרק השיטות וגם בפרק התוצאות, אנחנו מוסיפים אותן רק אם אנחנו עושים את העבודה בשלשות, שאז היא נדרשת. גוף העבודה יהיה בהיקף של בין 10 ל-12 עמודים בממוצע. חובה לכלול בו לפחות תמונה אחת מקורית שהתלמידים צילמו ולשלב אותה בפרק המתאים. כמובן שמומלץ להוסיף יותר תמונות כי תמונה שווה אלף מילים במקרים רבים ולשלב אותם בפרק הנכון או לשים אותם גם כנספח, גם אפשר לצרף אותם כנספח, אבל אני אישית מעדיפה לשלב אותם, לא הרבה תמונות, תמונות משמעותיות בפרק המתאים. של שיטת המדידה, למשל, של התוצאות. עכשיו, מומלץ שהתמונות כולן יהיו מקוריות של התלמידים, אחת חייבת להיות. אבל אם הוספנו תמונות מהרשת, אז צריך לבדוק את זכויות היוצרים וגם לתת קרדיט, אוקיי? עם קישור למקום שממנו הורדנו את התמונה. בפרקים המתאימים יש לשלב הפניות על רשימת מקורות המידע ולנספחים, כמו שדיברנו בשיעור הראשון, מהו ביו-חקר, ונזכיר בסוף השיעור הזה. כשאנחנו ניגשים לכתוב את העבודה, יש לנו כבר פרקים מוכנים, כמו שהזכרנו קודם. אוקיי? Okay? מוכן לנו. חומר הרקע שישמש בסיס לכתיבת המבוא. כי קראנו. קראנו כבר חומר רקע כשהרחבנו את הידע על התופעה, כשהעלינו את שאלת המחקר, הרבה פעמים כשחיפשנו כשמצ... שיטת מדידה, יש לנו חומר רקע ואני מקווה שהוא גם מסודר ועל פי הכללים שדיברנו עליהם בשורה הראשונה. מערך החקר גם מוכן, נתן אותו לאישור והמורה כבר נתן עליו ציון, אז כל מה שנותר זה לשלב אותו. בפרק המתאים, לא צריך לשכתב אותו, רק לשלב אותו. אז גם הוא מוכן. התוצאות, אספנו תוצאות, את כל התוצאות הגולמיות של כל החזרות, ו... אוקיי? וגם עשינו להם עיבוד, ‫איבדנו אותם, גין, ‫איבדנו אותם, חישבנו להם ממוצע, אולי גם סטיית תקן, אה, יצרנו... ‫רכזנו אותם בטבלה, יצרנו גרפים, סרטטנו גרפים, ולכן גם הפרק הזה מוכן, ואנחנו נשלב אותו במקום המתאים. נספחים, אז אם המורה מבקש דף אישי ‫כהערכה אישית, אז הוא עדיין לא מוכן, אבל הוא יהיה מוכן ונשלב אותו, ואם הוא לא מבקש, אז לא צריך. דף העזר לתכנון הניסוי, תוצאות גולמיות ותיאור הניסוי המקדים כבר יש לנו מוכן, אז נשלב אותם כנספחים, אז גם זה מוכן. אז מה חסר לנו? חסר לנו לכתוב את המבוא בצורה מסודרת, לכתוב את הדיון ולערוך את מקורות המידע ברשימת רשימת של מקורות מידע בסוף. אז נתחיל מהדיון. הדיון, את הדיון אנחנו כותבים לפני שאנחנו כותבים את המבוא, וכמובן לפני שאנחנו כותבים את רשימת, עורכים את רשימת המקורות, כי סביר להניח שבמהלך הדיון אנחנו נקרא עוד מקורות מידע כדי להסביר את התוצאות. בפרק, בפרק הדיון אנחנו מתייחסים לתוצאות שלנו, ומנסים באמצעות התוצאות לתת הסבר, מענה. לשאלת החקר שהעלינו, ואנחנו גם נהיה ביקורתיים כלפי התוצאות שקיבלנו, וכל זה בפרק המבוא, סליחה, בפרק הדיון. מה נדרש כדי שאנחנו נוכל להתייחס לתוצאות, להסיק מסקנות ולהסביר אותן, בעיקר להסביר אותן ולתת מענה לשאלת החקר? אז קודם כל, אנחנו נעזר בחומר הרקע שקראנו לאורך כל הדרך. מה שבחרנו את התופעה ועד לרגע הזה שאנחנו יושבים לכתוב את הדיון. לעתים, כדי להסביר את התוצאות שקיבלנו, במיוחד אם הן לא צפויות, וזה בסדר שתוצאות לא צפויות, אנחנו נזדקק למקורות מידע נוספים. ונקפיד, שוב, כמו שאמרנו, לרשום את מקורות המידע ולהפנות אליהם. במקומות המתאימים בדיון. כל פעם, כל פעם שאנחנו מוסיפים, מתבססים על מקור מידע כדי לכתוב איזושהי פסקה בדיון, אנחנו נפנה למקור שממנו, שעליו התבססנו. חשוב מאוד לזכור שהדיון נכתב ברצף, אין בו כותרות ביניים. הוא רצף של מידע. פסקה אחת מובילה לפסקה שנייה. אוקיי? ברצף הגיוני, כרונולוג... לא כרונולוגי דווקא, אבל ברצף הגיוני, עם משפטי קישור בין, הפס... בין הפסקאות השונות. ולהקפיד על כך שהדיון נכתב בזמן עבר, אוקיי? כי הוא לאחר שקיבלנו את התוצאות. אז בעבודה זו בדקנו, חקרנו, הגענו למסקנות, אוקיי? בלשון עבר. הדיון נכתב כמשפך הפוך, אוקיי? מה, מהשאלה אנחנו מתחילים בהצגת השאלה ומתקדמים אל התופעה שממנה יצאנו. יש שמונה שלבים בכתיבת הדיון וכדאי לכתוב את השלבים ולעשות וי כל פעם שאנחנו כבר אה, מילאנו את השלב הזה. נציג קודם כל את שאלת החקר, נתייחס להשערה, האם אנחנו מפריחים אותה או האם התוצאות מפריחות אותה או מאששות אותה. נכתוב את המסקנות שנובעות מהתוצאות שקיבלנו, תוך התייחסות לאורגניזם שבדקנו ולבקרה וגם לטווח, ה... לטווח שבדקנו, לטווח הטיפולים שלנו, בלי להסיק מסקנות גורפות, נשלב מידע מהניסויים המקדימים. נסביר את המסקנות. עכשיו, העניין פה זה לא לחזור על תיאור התוצאות ומה קיבלנו ומה אנחנו רואים בגרף, אלא עכשיו אנחנו צריכים לספק הסבר. החלק הזה הוא מאוד מאוד חשוב. ההסבר, בהסבר אנחנו נתייחס לגורמים המשפיעים, למנגנונים המעורבים, לקרונות ביולוגיים, כמו למשל שמירה על הומוסטסיס, הגדלת שטח פנים יחסית לנפח, גדילה והתפתחות, אוקיי, okay, עקרונות ביולוגיים. לשתי רמות ארגון, נתייחס לשתי רמות ארגון, רמות ארגון זה האורגניזם והרמה הטעית, הרמה המולקולרית למשל, אפילו גם לפעמים אפשר גם להתייחס לאורגניזם ולאוכלוסייה, יחסי גומלין עם גורמים אחרים. ונפנה, לא נשכח להפנות כל פיסה ש... התבססנו עליה ממקור מידע אל מקור המידע. כן, פה תזכורת של הפניה למקור מידע מתוך הדיון של תלמידים, אוקיי? שם הכותב והשנה. אם בדקנו שתי שאלות, אנחנו שלישייה, אנחנו נחזור על שלבים 1 ו-5 גם עבור השאלה השנייה. בס... כ... כשלב שלישי נתייחס לחקר באופן ביקורתי, שזה עוד אחד מהתת פרקים החשובים בדיון. אנחנו ביצענו את הניסוי בתנאי בית ספר, לא עשינו המון חזרות, גם לא בדקנו טווח מאוד רחב של נתונים, ולכן, של... של טיפולים, ולכן אנחנו צריכים לידע את הקורא וגם להיות מודעים לזה. אז נתייחס למגבלות הניסוי שלנו, ‫להיקף הניסוי. לסטיות התקן, לשונות בין התוצאות של החזרות השונות, למה זה קרה, אם לא שמענו על גורמים קבועים, למשל, לאו דווקא בכוונה, על מספר החזרות שעשינו, ‫שהן חמש, זה לא מספר גדול של חזרות, לגורמים הקבועים, אם נשמרו או לא נשמרו, אם יש גורמים נוספים שהיה צריך לשמור קבועים או לא, ולתקלות שקרו בדרך. לכן אמרתי בשיעור, הראשון, שיש לתעד מהרגע הראשון ועד הסוף כל דבר, כל רעיון, כל תקלה, כל דבר, כדי שנוכל להתייחס אחר כך לניסוי הזה בצורה ביקורתית. ובסופו של דבר אנחנו נציע הצעות לשיפור ניסוי. השלב השביעי, נתייחס לתרומה של הניסוי להבנת התופעה ש... שהייתה המוצא לחקר. אוקיי, התחלנו מתופעה. אנחנו בדקנו היבט מסוים של התופעה, ועכשיו אנחנו נוסיף את החלק שמצאנו, אוקיי? את המסקנות שהוצאנו, את ההסברים שלנו, כדי להבין את התופעה הזו יותר טובה. מה אנחנו תורמים בעצם להבנת התופעה. ובשלב האחרון אנחנו יכולים להציע שאלה להמשך מחקר. זה נדרש אם לא עשינו ניסוי מקדים, ‫אבל אה, בכל מקרה אפשר להציע את זה. אז פה יש לנו את השלבים שיש לעבור אה, כדי אה, לכתוב דיון מקיף כמו שצריך, ואפשר להעתיק את זה ולעשות וי על כל חלק שאנחנו אה, עברנו עליו. שימו לב לכלול בדיון הפניות למקור המידע בכל התייחסות למידע מהספרות, להתייחס, להתייחס לכל ממצא בפרק התוצאות ולהפנות לתוצאות הגולמיות. להציג תמונה כוללת של הנושא, של נושא החקר, להתייחס לתופעה, לסגור מעגל, אוקיי, בין הדיון לבין הנקודת המוצא, מה שאמרנו לפני שנייה, התייחסות למגבלות החקר, להימנע ממסקנות גורפות, כלומר להתייחס לטווח, לאורגניזם, ולהתייחס לרמת ארגון נוספת מעבר לזאת שבדקנו. להתייחס לרעיון מרכזי בביולוגיה, לעיקרון, כמו שאמרנו, ‫הומיוסטזיס, יחסי גומלין, לדוגמה, ולהקפיד על כתיבה רציפה. המשימת אמצע שלנו היא מתוך אתר שקוראים לו מכ"ם לביוחקר, מדריך לכתיבה מדעית, מכ"ם. יש שם מכ"ם מספר פעילויות. שמסודרות לפי המבנה של, של מאמר מדעי, מבוא, מהלך הניסוי וכולי. אז אני מבקשת להיכנס לקישור, אוקיי? ‫או לסרוק את הברקוד, ויש שם פעילויות על הדיון. אז אני מבקשת לענות על שלוש השאלות הראשונות ‫בפעילות שאליה אני מפנה מתוך ה... קישור והברקוד. ועכשיו נצא להפסקה. כן, כרמית, נגמרה ההפסקה ואנחנו חוזרים לעבודה. אז בחלק הראשון של השיעור השלמנו את הדיון. וכעת חסר נשאר לנו לכתוב את המבוא ולערוך את רשימת מקורות המידע. אז נתחיל מהמבוא. המבוא הוא השער לעבודה. הוא מכניס את הקורא. לתופעה, מסביר לו את התופעה ומציג את שאלת החקר. המבוא הוא החלק שנכתב אחרון, ואם אנחנו נזכור את התהליך, נזכר בתהליך שעברנו, אז קודם כל כתבנו את מהלך החקר. לאחר מכן ביצענו את הניסוי על פי התכנון ואספנו תוצאות, איבדנו אותן. העלינו אותם לטבלה ולגרף. בס... לאחר, ש... לאחר שאספנו ואיבדנו את התוצאות, אנחנו ניגשים לכתוב את המסקנות ואת הדיון, כמו שדיברנו בחלק הראשון של השיעור. ובסוף בסוף אנחנו ניגש לכתוב את המבוא. למה אנחנו כותבים את המבוא בסוף? כי תוך כדי כתיבת הדיון, סביר מאוד להניח שאנחנו נצטרך לקרוא עוד מקורות מידע ולעסוק אולי בהיבטים שלא עסקנו עד עכשיו. מכיוון שהמבוא הוא השער של העבודה, הוא צריך להיות רלוונטי לכל העבודה והוא צריך להתייחס לכל הפרטים שהתייחסנו אליהם במהלך הכתיבה. אז רק אחרי שסיימנו לכתוב את ה... עשינו את כל השלבים הקודמים וסיימנו לכתוב את הדיון, אנחנו יודעים בדיוק מה רלוונטי להכניס לתוך המבוא. לא כל מה שנמצא בספרות הוא רלוונטי. אז המבוא הוא הפרק, ש... הוא הפרק שנכתב האחרון. אחרי שכתבנו את הדיון, מתגבשות כל הנקודות אליהן, יש להתייחס במבוא. לכתיבת המבוא נעזר בחומר שאספנו. בהכנה לחקר ותוך כדי כתיבה. גם המבוא נכתב ברצף. והרצף צייר, צריך להיות רצף הגיוני, ללא כותרות ביניים, כאשר פסקה אחת מובילה לפסקה שאחריה, תוך שמירה על הקשרים ביניהם עם משפטי קישור, והמבוא נכתב בלשון עתיד, כי הוא השאר לעבודה. אז במקרה הזה אנחנו נגיד בעבודה הזו אנחנו נחקור, נתייחס, נציג, נעלה. אוקיי? Okay? המבוא נכתב כמשפך. אוקיי? Okay? מהכלל אל הפרט, מהתופעה אל השאלה. אנחנו נתחיל מ... מהתופעה. וכן, נתחיל מהתופעה, אנחנו נתאר את התופעה או את המוצא לחקר, אם זה נגיד איזושהי בעיה יישומית, כמו למשל פתרון לבעיית הרב בעולם, אנחנו נציג את בעיית הרב בעולם, וכן, כתופעה כללית, ואז נתמקד בפתרונות לתופעה הזו, כשלמשל, הפתרון שאנחנו יכולים להציע הוא לנצל שאריות של לחם ליצירת בירה ולהשתמש בזה במקום להשתמש בזיר, בזירי חיטה באופן ישיר. ואז זירי החיטה יכולים לשמש לגדילה של עוד חיטה. וככה אנחנו בעצם חוסכים את, כאילו מגדילים את כמות המזון הזמינה ומנצלים שאריות. נגיד שזו התופעה שלנו וכבר התמקדנו קצת בפתרון. אחרי שהצגנו את התופעה הכללית, אנחנו נציג את האורגניזם, במקרה הזה זה חידה. אנחנו נפרט ונרחיב את המידע על התופעה, אוקיי? בפתרונות מסוימים, נגיד במקרה הספציפי הזה שאפשר להציע. נציג את כל הגורמים המשפיעים, אם אנחנו מדברים עכשיו על יצירת בירה מלחם, אנחנו נציג את כל הגורמים שיכולים להשפיע על תהליך התסיסה של השמרים. מתוך מצע של לחם. ועכשיו נעלה את שאלת החקר, שאלת החקר שאנחנו נבחר מתוך התופעה הזו, כן? אנחנו יכולים לבחור, למשל, מה ההשפעה של ריכוז השמרים על תסיסה של לחם, או מה, מה השפעת הטמפרטורה על תסיסה של שמרים במצע של לחם. Okay, אז אנחנו עכשיו נתמקד בשאלה שאנחנו רוצים לשאול מתוך התופעה, או הבעיה הישומית, ונשאר השערה. על סמך הספרות שקראנו, אנחנו יכולים לשער, לנבא מה יהיו התוצאות שלנו. ככל שריכוז, ככל שנגיד, ככל שהטמפרטורה תעלה עד לטמפרטורה של 45 מעלות, קצב התסיסה של השמרים על מצע של לחם תעלה. אוקיי? Okay, אז אנחנו מעלים את ההשערה על סמך ידע שאנחנו קיבלנו בספרות, ואנחנו נרשום גם את בסיס הביולוגי להשערה, כלומר, רק את המידע, מתוך כל מה שקראנו עד עכשיו בספרות וכתבנו במבוא, רק את המידע שמצדיק את ההשערה ששיערנו. למה שיערנו שככל שהטמפרטורה תעלה, קצב התסיסה של השמרים על מצע של לחם תעלה. כי אנחנו יודעים שטמפרטורה משפיעה, משפיע, על אה, תהליכים אנזימטיים ויש לנו פה תהליך של תסיסה שהוא תהליך אנזימטי. אז ננסח את זה כמו שצריך וזה יהיה הבסיס הביולוגי של השאלה. הבסיס הביולוגי הוא כמה שורות. אה, יש לשים לב לכלול במבוא את נקודת המוצא לחקר, התופעה שממנה יצאנו. חשוב מאוד שהמבוא יתחיל בנקודת המוצא לחקר. את כל המושגים והתהליכים הרלוונטיים לתופעה הזו, את כל הגורמים שעשויים להשפיע, כי על התופעה שאני מציינת משפיע גם ריכוז הסוכר, ריכוז השמרים, הטמפרטורה, סוג הלחם, יש הרבה מאוד, הרבה מאוד גורמים שמשפיעים על התופעה. אנחנו נרחיב על ההשפעה של המשתנה סליחה, הפוך, כאילו חסרה פה מילה, הרחבה של, נרחיב על ההשפעה של המשתנה הבלתי תלוי על המשתנה התלוי, כלומר נגיד נסביר מדוע הטמפרטורה תשפיע על התהליך, או סוג הסוכר, או ריכוז הסוכר, מדוע הוא משפיע על התהליך שזה המשתנה התלוי, התהליך הוא תהליך עציזה. נציג את השאלה כשהיא מודגשת בקו תחתון או בגופן מודגש, ונוסיף את ההשערה ואת הבסיס הביולוגי להשערה. אם, אם אנחנו בשלישייה ואנחנו נעסוק בשתי שאלות, אז אנחנו גם נרשום את הקשר בין שתי השאלות הנבדקות. צריך להיות קשר בין השאלות. השאלות צריכות להיות קשורות אחת לשנייה. וכמובן נקפיד על כתיבה רציפה. במבוא, כמו בדיון, יש להוסיף הפניות למקורות המידע שעליהן התבססנו. אז פה זה חלק ממבוא של תלמידים על נשימת האיד. ואנחנו רואים פה שבכל פסקה לא צריך להדגיש אותן. אוקיי? זה רק בשביל השיעור הזה. בכל פסקה יש הפנייה למקור, למקור המידע שהוא יופיע ברשימת המקורות, שם, שם המחבר והשנה שבה יתפרסם המידע. ואם ניתן דוגמה אחרת עכשיו, מהי השפעת ריכוז שמן זוטה לבנה על שיעור הנביטה של זירי חיטת הלחם? אז במבוא אנחנו נציג את התופעה, התופעה למשל תהיה שראינו שסביב צמח זוטה לבנה לא גדלים צמחים, לעומת מקום אחר באותו, באותה חלקה שאין זוטה לבנה וכן גדלים צמחים. אז אנחנו צריכים, אנחנו מדברים פה על הלילופטים, אז אנחנו נרחיב על התופעה, אנחנו, סביר להניח שגם נוסיף תמונה ונראה, נדבר על התופעה הזו שצמחים לא גדלים ליד הזוטה, נדבר נציג את צמח הזוטה הלבנה ואת המאפיינים שלה. נרחיב את הדיבור על הללופתיה. נתמקד עכשיו על שמן האתרי, בכלל, מה זה שמן האתרי? ‫שזה חומר שמופרש מצמחים מסוימים, כמו למשל זוטה לבנה, ויש לו, יש לו השפעות על הצמחייה מסביב, אפילו גם על בעלי חיים, אבל כרגע אנחנו מדברים על נביטה, אז זה מה שרלוונטי. ונתמקד בשמן האתרי של הזוטה, במרכיבים שלו, ומה יכולה להיות ההשפעה המצופה של המרכיבים האלה על נביטה. נדבר על נביטה והגורמים שמשפיעים עליה, אוקיי? כי אנחנו צריכים לשמור על גורמים קבועים שמשפיעים על הנביטה, אחרת לא נדע אם זה השמן או גורם אחר. נרחיב קצת על החיטה ועל הנביטה שלה. נציג את שאלת החקר, את השערת החקר ואת הבסיס הביולוגי להשערה. למשל, אם שאלת החקר היא ככל שריכוז השמן האתרי של זוטה לבנה גדול יותר, כך שיעור הנביטה של, של חיטת הלחם יהיה קטן יותר. אז עכשיו אנחנו נצדיק את ההשערה הזו, ואנחנו יכולים להגיד למשל שככל שריכוז החומר הפעיל הוא גדול יותר, הוא מתערב יותר בתהליכים של נביטה שעליהם אנחנו צריכים לקרוא, ולכן הנביטה תהיה יותר אה, נמוכה. ומה דומה פרק המבוא לפרק הדיון והמסקנות? אז בשניהם יש לכתוב טקסט ארוך, בשניהם יש מידע רב שצריך לערוך. אוקיי? Okay, אפשר לכתוב, לקחת חלק ממקור מידע, להדביק אותו, לקחת חלק אחר. צריך לעבד את החלקים האלה, לנסח אותם במילים שלנו, גם במבוא, גם בדיון, וליצור קשרים בין הקטעים השונים. אז תהליך העריכה הוא תהליך שהוא נדרש בשני הפרקים האלה. בשניהם יש לכתוב באופן רציף, כשפסקה אחת מובילה לשנייה עם משפטי קישור. בשניהם יש הפניות למקורות מידע. ומה שונה בין המבוא, במה שונה המבוא מפרק הדיון והמסקנות? במבוא מוצגת שאלה, בדיון אנחנו מספקים תשובה לשאלה, אוקיי? על סמך התוצאות שקיבלנו. המבוא הוא כללי, כמו משפך מהכלל לפרט, ומציג את הנושא לקורא, או שער לנושא, ואת הרקע הספרותי. הדיון מתמק, מתעמק בתוצאות ובהשוואתן לנלמד מהספרות. כלומר, מה חידשנו או לא חידשנו, מה חידשנו לנו, איך אנחנו מסבירים את התוצאות, אוקיי? והאם התוצאות שלנו עומדות בקנה אחד למידע שקיבלנו מהספרות. במבוא, התלמיד נדרש לאסוף ולמיין מידע מקדים, אוקיי? מידע שהוא קרא בספרות. הדיון הוא כבר כתיבה מקורית, על התלמיד להפגין מיומנויות חשיבה כדי, כדי להסביר את התוצאות שהתקבלו ולהשוות אותן לספרות וגם מיומנויות של הסקת מסקנות. המבוא נכתב בלשון עתיד, אנחנו נחקור, נציג, הדיון בלשון עבר, חקרנו. הצגנו, קיבלנו. הדיון, בדיון יש מקום לחשיבה ביקורתית, כי אמרנו שאחד מה, מהחלקים החשובים בדיון, זה הביקורת שלנו על הניסוי שעשינו, ‫שזה תוך התייחסות לתוצאות, אוקיי? וגם הצעות לשיפור ולהמשך מחקר. אז מבחינת המבנה של העבודה הכתובה, יש לנו כבר כמעט את כל הפרקים, אוקיי? מבוא, שיטות, תוצאות ודיון, וכרגע חסר לנו הפרק האחרון, שהוא מקורות המידע. עריכה של רשימת מקורות המידע. אז כמו שאמרנו כבר, בחלק הראשון, לא, בשיעור הראשון, המקורות מסודרים לפי א'-ב', על פי... האות הראשונה של שם המשפחה של הכותב הראשון, עם כל המקורות בעברית, בעברית מוצגים קודם, ונפרד ממקורות בשפה אחרת, שלרוב זה שפה עברית, אנגלית, ושהם מוצגים אחר כך על אותו עיקרון, מסודרים על פי האות הראשונה של שם המשפחה של הכותב הראשון. אפשר... לעשות את זה באופן ידני, אנחנו יכולים לכתוב את זה באופן ידני כשאנחנו מסתכלים בשיעור הראשון ובודקים את כל החלקים שצריך לכלול כשאנחנו מצטטים מקור מידע, אבל אפשר גם לערוך את זה באופן אוטומטי, כן, שוורד יערוך אותם באופן אוטומטי על פי ה... שלבים שאנחנו מציגים פה, שאני לא אחזור עליהם, אפשר לחזור עליהם גם ככה, לעקוב אחרי החיצים וגם להקשיב לשיעור הראשון שעסק במקורות מידע. אוקיי, אז אנחנו מוסיפים את מקור המידע, את ההפניה כאן, ואחר כך, בפרק של מקורות המידע, אנחנו נבקש להוסיף את הביבליורפיה, ותהיה לנו רשימה. מסודרת לפי הנדרש. אפשר לעשות את זה גם בגוגל דוקס, כדי לעבוד אם בצורה כזו שגוגל דוקס מכניס את ההפניות וגם מסדר אחר כך את הביבליוגרפיה בלי שנצטרך לעשות הרבה פעולות, כל מה שאנחנו צריכים זה ללחוץ על add-ons, על תוספים, לבחור את התוסף ש... כן, פה. ‫לבחור מי שמה, לקבל, כן, קבלה של תוספים, ולבחור מבין התוספים אחד שעוסק במקורות מידע, כמו שני אלה שמצוינים פה, ‫PaperPal או ECBeeb, ואז ברגע שאני רוצה להפנות למקור מידע, אז ללחוץ על תוספים, על האפליקציה, ואז על, על הפניות ולעקוב אחרי התהליך. בסופו של דבר, אותו דבר, אנחנו בסוף העבודה, פה זה הפניות, ובסוף העבודה אנחנו נלחץ על, אוסף את הביבלוגרפיה ונקבל את רשימת מקורות המידע בצורה המקובלת כפי הנדרש. ‫אז לסיכום כתיבת העבודה, אנחנו נדאג לסיים את כתיבת פרק מהלך הניסוי והתוצאות במהלך ביצוע חקר, תוך כדי שאנחנו מבצעים. נדאג שזה יהיה מוכן, שרק צריך לשלב את זה במקום הנכון. נדאג לשמור על דף תכנון הניסוי, על התוצאות הגולמיות ועל פירוט הניסוי המקדים בצורה מסודרת, תוך כדי ביצוע חקר. נאפיין את מקורות המידע לאורך כל הזמן. כל פעם שמצאנו מקור מידע, נאפיין אותו, ונרשום את הפרטים שלו בצורה המקובלת, כך שיהיה לנו קל אחר כך להוסיף אותם. נכתוב את פרק הדיון תוך הקפדה על ההתייחסות לכל תת-הנושאים שציינו בחלק הראשון של השיבור. ניגש לכתוב את פרק המבוא על פי הכללים שדיברנו בפרק, בחלק הזה של השיעור. נרשום את רשימת המקורות, מקורות המידע בדרך המקובלת. נסדר את כל הפרקים לפי סדר, מבוא, מהלך הניסוי, תוצאות, דיון. נשלב תמונות בפרקים הרלוונטיים. וניצור את תוכן העניינים בדף השאר, ועם זה... סיימנו. שיהיה בהצלחה רבה רבה רבה, גם בהנאה במהלך התהליך הזה. כמשימת סיכום, אנחנו ניגש שוב למק"מ לביו-חקר, המדריך לכתיבה מדעית, אבל הפעם המשימה מתמקדת במבוא. אתם יכולים להיכנס לקישור, ללחוץ על הקישור, או לסרוק את הברקוד, ולעשות את שתי הפעילויות. Eh, שקשורות למבוא, מבוא להכרת eh, המבוא וגם מבוא לשיפור, יש שם מבוא שכתבו תלמידים שדורש שיפור, כן, התיאותה הראשונה שלהם, ממש ממש ראשונית, ואתם eh, צריכים להציע הצעות לשיפור המבוא, מה שיעזור לכם אחר כך לכתוב את המבוא שלכם. תודה רבה על ההקשבה. ולהתראות. Well,